מקבל איזה זרם? של 1.5 אמפר. עכשיו אותו דבר ל-6. זה בכדי לקבל זרם של 1.5 אמפר. זה התוצאה הזאת. איזה ארץ צריך לקבל זרם של 6 אמפר? אותו דבר, אם יוכחים את ה-1.5 שמים 6. תחשב בשנייה. יש לך כבר 6 אמפר. לא, ב-RL עצמו. איזה RL אתה צריך בכדי לקבל 6 אמפר? צריך לקטוב. אפס. אמס בכוונה סתיתכם את המעגל נורטון בכדי שתיבו את התשובות במיידי. חמש, לא? אפס. אם אני אשים פה חוט קצר, מה אני עשיתי? עקפתי את R נורטון. ואז כל השישה אמפר אצל מי יעבור? הרי, גם אם אני אעבוד עם זה כאן, רגע שאני שם פה אחוז קצר, 30 חלקי 5 זה ייתן לי 6 אמפר. לא ראיתי את זה. ביקש כמה יהיה זרם על RL? לא, אומר. ביקש ממני שני דברים. תן לי את RL שיהיה לי 1.5 אמפר, תן לי את RL שיהיה לי 6 אמפר. אוקיי, אז על 1.5 הרגע פתר. על השישה אמפר. אם אתה מבין את זה יופי, נגיד ולא ראיתי את זה, לא ראיתי! אז אני צריך כמו טמבל בנוסחה ואני צריך לקבל את אותו דבר. אם אתה כאילו מוריד הנגד, אז בעצם אין לך RL. למה? RL של 0 זה לא נגד? התנגדות 0 זה לא התנגדות? רוח על התנגדות. אז אני אעשה את אותו דבר גם בשביל ה-6 אמפר, מחלק זרם. רק שנייה, סליחה אבי, את מה שעשית... אבי? כן, מה שעשית שם, זה מה שעשית, אז אתה אפשר לתת למעלה? כן. מה עשית? יש סביב לעצור? כן. מה שעשית? בוא יושב שם, איך? הוא לא עונה שפיר, לא עונה. תשמע. זה חיים. עכשיו עוד חביגות שרמים. תמיד, מהמעלה רואים טוב. הוא מפוקח. אין לנו בזמן. גם מי שלא ראה את זה מיידי, אז על ידי הפתרון יגיע לזה שזה אפס. אפס... אפס אום זה לא התנגדות, אתה רגיל, אפס אום, אין סוף זה גם התנגדות, בכל דבר בעניין. כשאנחנו מסמנים אין סוף, זה באמת מושג. אבל עכשיו, בנגדים שאתה תתעסק איתם, אם אני אתן לך נגד של 100 מגה אום, אתה מבחינתך וגם מבחינת אלקטרונאי, שרגיל לנגדים גדולים, זה נחשב אין סוף. 100 מגה אום, זה 100 מיליון אום. אתה עם איזה נגדים אתה תעסק? מקסימום 100 אום, וואה, זה ענק. מבין? או אם יהיה לך משהו קצת עם רכיבים אלקטרונים, אז יהיה לך שם 10 קילו אום, 20 קילו אום, 50 קילו אום. דווקא ככל שזה יותר קטן רכיבים, זה לא מעניין. מה קטן? ככל שההתנגדות שלך גדולה, הזרמים במערכת יהיו יותר קטנים. אתה לא יכול לקחת מזגן לשים אותו על סוללות. זה לא מציאותי. אז כשנלמד גזר של זרם חילופין, אתם תראו שבגלל זה נגיע לזה, תראו אז מה זה מתח אפקטיבי. 100 מגה זה לא 100 מיליון. זה 100 מיליון, מגה זה מיליון. זה נחשב בשבילי, מגה זה מיליון. יש לך... 1 מגה בייט, ג'יגה זה מיליארד. אם תביא לי התנגד בכלל של 1 ג'יגה אום, וואה, זה בכלל, יש דברים כאלה דרך אגב, זה משהו ענק. זה כל הקטע של כל החברות... לא, דווקא נגדים שהגודל שלהם גדול, דווקא הגודל הפיזי הוא יחסית יותר מאוד. למה? בשונה ממה שהיית חושב, למה? כשהנגד הוא 1 אום, דווקא זה נגדים גדולים. למה? כי באחד, לא, כי באחד אום, זה מבין, אני יכול לעשות לך אחד אום שהגודל הפיזי שלו הוא כזה. זה לא בעיה. רק
אתה תראה שבדרך כלל באחד או 15 מינים הוא אחד אמפר, שני אמפר, 10 אמפר, 20 אמפר. אם אתה תראה לנו כזה קטן שקיצרנו 20 אמפר, אתה יודע מה יהיה לך? זה נגעת חד פעמי, אפילו גם את החד פעמי אולי הספיק להיות. הוא שרף צ'יק צ'אק. עושים את הנגדים שיהיו גדולים ממש, גודל כזה, אולי קצת הגזמתי, כן? גודל ממש, כדי שיהיה לו את הפיזור חום. נוכל לעמוד, תראה את סיפורים קרמי וכו', כדי שזה לא יסרף לך. אבל נגדים של 100 מגאום, הזרמים שיהיה לך פה זה מיקרו אמפר, או אפילו ננו אמפר, מיליארדית האמפר. מה זה כמו השנאים? יש דבר פלורסנטים? לא, שם זה זרמים גדולים. באלקטרוניקה, הזרמים שאני עובד איתם זה מילי אמפר, יש גם מיקרו אמפר, וגם בתוך הקישקס זה אפילו ננו אמפר. תבינים, בגלל זה עוד פעם, שזה מערכת אלקטרונית, המחשבון, נכון, לכם יש את הדגל עם הסולארי, אבל יש כאלה שאתם את הדגלים הרגילים, הם קנו את המחשבון בכיתה ת' וזה מספיק להם ת', י', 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 ב', י', ג', י', ד', כאילו, ולא מחלפים את הסוללות. איך זה? כי המחשבון הזה מבוסס על טכנולוגיה שהנגדים הם לפחות בקילו אומים ולפעמים גם במגה אומים. אז הזרמים הם ממילא קטנים, אז ההספקים גם מאוד מאוד נמוכים. מי שפעם ראה המחשבון מלפני 25 שנה, זכו שספר לי כבר, לאבא שלי היה פעם מחשבון כזה, שלא היה תצוגה של מה שקרה, זה LCD למי שלא יודע, כן? היה תצוגה של לדים, האדומים האלה. שפעם, מי שפעם רע. זה המחשבונים האלה, בדגמים האלה, לא תמיד איתם הרבה, אתה צריך להחליף, היית צריך להחליף, קודם כל היה גם בטריות הגדולות, הרגילות, היית צריך להחליף כל שבוע, תלוי כמה זה. כי התצוגה עצמה הייתה צורכת יחסית הרבה זרם. זה היה נגמר מהר. זה לא כן, זה לא קצת של התנגדות, אבל כן, בגלל זה מוריחים ממחצה, מוריחים ממחצה מאפשרך לגבי את מה שהיית עושה פעם משפוחרות, שכולם קוראים בסלנג מנורות, כן? מוריחים ממחצה, אתה עושה מגבר שמע, זה כזה גדול, בומבה כזה, נעשה אותו כזה כבר. מכין מחצה, תפתח עמוד ראשון של המחדר, כתב שלושה סוגי חומרים, תסתכל שם. מכין מחצה זה באמת כל הרכבי אלקטרוניקה, דיודה, טרנסיסטור, מגבר שרת, מיקרופרוסר, כל מה שאתה לא רוצה זה מוליכים למחצה. לדעת מה זה מוליך למחצה, בואו תלמד מה זה מוליך. תדע גם מה זה מבודדים, אחרי זה תוכל לדעת מה זה מוליך למחצה. בסדר, אבל זה פחות התחום מההתמחות שלכם. אתם גם תתעסקו עם זה קצת, כן? שנה הבאה.